ואנחנו שמחים שאתה כאן איתנו, קובי נחשוני, באולפן, בדרך כלל נמצא באחת הערים האדומות, שחזרו להיות אדומות, אבל עכשיו אתה פה. שמירי מרחק. כן, בתכלס, אולי אני אשים מסכה עכשיו. טוב, קובי, אנחנו כאן כאן לדבר על סקר שנעשה במגזר החרדי, כמובן על רקע התחלואה וגם על רקע החיסונים, והממצאים מעניינים, כי זה סקר שהוא לא סקר סרולוגי, זה סקר שפשוט שואלים, ומה מגלים? נכון, אבל קודם כל, אולי באנו לפתור את שאלת השאלות בשנה האחרונה, גל ראשון, גם גל שני וגם בגל השלישי, החרדים הם הסיפור הגדול של הקורונה, גם אוכלוסיות אחרות כמובן, והשאלה שתמיד נשאלת, כמה באמת שומרים שם? כי אתה שומע דיווחים סותרים, ואתה טוען, אתה שומע את החרדים טוענים שמה שאתם רואים בתקשורת זה לא מדויק, אז בוא נראה אולי קודם כל מה חושב, היה פה בתחילת המשדר פרויקטור הקורונה, נכון? אז בוא נראה מה חושב הפרויקטור החרדי של הקורונה, דברים שאמר אתמול בכנס של המכון הישראלי לדמוקרטיה. וככלל הציבור הזה, מה שאני יכול לומר, זה ציבור שבסופו של דבר, כשאנחנו מדברים על המונים, בדרך כלל כשאנחנו אומרים משתפים פעולה, אז אנחנו שואפים למספר כמו 70%, 75%, ואני חד משמעית אומר את זה, בצורה עם היכרות שהיא לא רק של נתונים, אלא היכרות של אנשים. אני אומר לכם בוודאות, בוודאות מוחלטת, רוב הציבור החרדי הקשיב, היה מוטרד, היה אכפת לו, הקפיד כמה שהוא יכול להקפיד, טוב, זה מנהל הדסק החרדי במגן ישראל, אלוף מילואים רוני נומה, הוא מרוצה בסך הכל, הוא אומר בין 70-75% מהאוכלוסייה החרדית נשמרת, שומרת על הכללים, אבל אנחנו מביאים היום סקר של מכון אסקריה, זה מכון שמתמחה בחברה החרדית, והוא עושה את זה בשיתוף עם אקדמיים מהארץ yeah. ומחול שמתמחים בחברה הזאת, אולי נתחיל בבשורה הטובה, okay. כמה חושבים לפחות שההנחיות משרד הבריאות חשובות, שימי לב לנתון הזה, רוב מובהק, כמה יש לנו? 57% חושבים שיש חשיבות רבה, אם אנחנו מצרפים גם את אלה שאומרים חשיבות בינונית, אז יש לנו כמעט 80%, זה נתון יפה. בואו נצרף עלינו קובי גם את מי שערך את המחקר הזה, שזה דודי דרור, שלום דודי. שלום, שלום לכסנדרה, קובי וכולם. כן, טוב, אז התחלנו באמת, קובי התפתח בנתון הזה, האם זה באמת נתון שהוא כל כך מעודד? אני לא יודעת אם 57% זה נתון שהוא כל כך מעודד. איך זה ביחס לכלל האוכלוסייה, למשל, אתם יודעים להגיד? האמת שלצערי לא, אין לנו את התשובות לשאלות האלו, אנחנו עורכים סקר באוכלוסייה החרדית. מה שחשוב להגיד שבאמת הסיפור שנראה כאן עוד מעט, מלבד שמירה על ההנחיות, שאנחנו נציג בנתון הבא גם, הראית הפער בין השמירה על ההנחיות באופן אישי, איך אני, כאדם פרטי, רוצה לשמור על ההנחיות, לעומת איך הקהילה מתנהגת, למשל שליחת ילדים לבתי ספר, ועוד, שזה זה נתון שבעצם אומר שגם אם אנחנו נצליח לשמור על ההנחיות, עדיין דברים אחרים עלולים לקרות. יש פה נתון מעניין, יש פה נתון מעניין, קובי ודודי, כי כשאנחנו מסתכלים על כמה הלכו לבתי ספר בניגוד להנחיות, אז 60%, שזה כבר יותר מה-57% שטענו שהם שומרים על ההנחיות. אז ממש כך, גם 50, זה בדיוק מה שאמרתי קודם, וזה באמת ההסבר של זה מאוד חשוב. כלומר, ההתנהגות הקהילתית היא שונה מההתנהגות האישית של הפרט. אני אגיד אפילו יותר מזה, שה-40% שלא שלחו לבתי ספר, מתוכם, 80% מתוכם, עשו את זה כי פשוט בית הספר היה סגור. והם לא ציינו לנו סיבה אחרת, הם לא ציינו שהם עשו את זה בגלל שהם חושבים שחשוב לא להידבק או דברים כאלו. באמת, הקהילה מתנהגת בצורה אחת, והפרט מתנהג בצורה אחרת, כי 82% דיווחו שאומרים על עטיית מסכה, והדבר הזה כן חשוב להם מאוד. קובי. כן, אני חושב, קודם כל, הסבר אחד, בהמשך למה שאומר דודי, אנחנו יכולים לראות בפילוח לפי המגזרים, ונבקש שנראה את זה כאן, הליטאים שאומרים יותר, הספרדים פחות, ופחות מכולם החסידים, אם נעשה ככה לסבר את אוזני הצופים שלנו, ליטאים זה הרב קניאבסקי, חסידים זה אדמור מגור, ליצמן, החסידויות במאה שערים, שם אנחנו רואים פחות, 44% שחושבים בכלל שההנחיות חשובות, זאת אומרת, עזבי עוד כמה שלחו לבית ספר, הם בכלל לא חושבים שזה חשוב, עוד לפני מה הם עושים איתן, ואני חושב שאת התוצאות אנחנו רואים בסופו של דבר בנתון הבא, שהוא לא פחות ממדהים בעיני, אחד מכל חמישה, 19% בחברה החרדית. חשוב לומר שהסקר הזה בוצע לפני כמה שבועות, כלומר עוד ערב הגל השלישי, ואנחנו רואים עכשיו התפרצות מאוד חזקה אצל החרדים, עוד לפני הגל השלישי, 20% אנחנו כבר על רבע. 20% מדווחים על עצמם, אנחנו נמצאנו חיוביים לקורונה, 98% אומרים שהם מכירים מישהו באופן אישי שנמצא חיובי, נתונים באמת. דודי, לסיום, איזה נתון אתה חושב שהוא הנתון החשוב ביותר ברשימה הזאת?
תראי, אני חושב שוב להדגיש את ההבדל בין הקהילה לפרט, כן? שזה חלק חשוב. שימי לב שכמו שאמרתי קודם, 54% מתוך אלו שציינו, לי חשוב לשמור על ההנחיות במידה רבה מאוד, 54% מתוכם שלחו את פניהם לתלמודי תורה לבתי הספר. זה אומר שהמדינה כשהיא צריכה לקבל את ההחלטות ולהשפיע על האוכלוסייה החרדית, צריכה לעבור דרך ההנהגה הרבנית, דרך ההנהגה הקהילתית, כי בסופו של דבר, כשאדם חרדי באמת שומע את ההנחיות, ומקבל הנחיות סותרות מהרב שלו, מהקהילה שלו, הוא ילך אחרי הרב הקהילה, זה דבר חשוב מאוד. כן, עוד אחת מהחשיבויות המשמעותיות של מנהיגי הקהילה הזאת. דודי, תודה רבה. קובי, משפט סיכום? כן, יש לנו נתונים נוספים על הפגיעה בציבור החרדי בימים הקרובים, לא נלחיץ אותך כאן, אבל אנחנו רואים בנתונים אחרים שגם הפגיעה הכלכלית גבוהה יותר בציבור החרדי מאשר בציבור הכללי, לא רק התחלואה, לא רק ישמירה על הנחיות, זה בא בסופו של דבר לידי כן. ביטוי גם בכיס, גם בתעסוקה, גם בהוצאה לחלטים ופיתורים. אוקיי, קובי, תודה רבה.